לארח את רן ברקאי. אני חושב שזה הפחות או יותר הזמן הרחוק ביותר שאנחנו נלך. אני לא חושב שנזמין מישהו שירצה על על המפץ, על המפץ הגדול, נכון? אנחנו בכל אופן מתעניינים בבני אדם, בעלי חיים לפחות. אז רן הוא פרה-היסטוריון. אני פשוט לא יכולתי, בהינתן הנושא, לא יכולתי שלא להיזכר על בשיר של בצל ירוק, שברו את הכלים. יש כאן אולי אנשים שעוד לא נולדו אז, בצל ירוק פעל בסוף שנות ה-50. והיה להם שיר של דן אלמגור, האדם הקדמון הפרה-היסטורי ישב לו במערה, צייר ממוטות ודינוזאורים, טוב, דינוזאורים אולי לא, רצה להדליק לו מדורה וכו' וכו'. כן, מה שמעניין שב... למה אני רואה רק אותך? תכף נראה, צריך לשאול, לשאול את ה-view, סטנדרט. כן, בלהקת בצל ירוק היה מישהו שקראו לו אליהו ברקאי. זה קרוב? רן. לא, ממש לא. ממש לא. אז אתה לא היית ברקוביץ'. לא, אני הייתי בורקובסקי. אבא שלי היה בורקובסקי. אה, אוקיי, כן, הבנתי. זה היה ברקו? ברקו, כן, ברקו זה היה. נכון, זה היה שמו. על כל פנים, כן, אז הדברים מתקשרים. אני חושב שדיברתי איתך רן פעם אחת, אבל התרשמתי אז מאוד מהמשרד שלך, שמאוד שונה מהמשרד שלי. מלא ארטיפקטים, וגם התרשמתי כמה טוב לי לעסוק בפרה-היסטוריה בארץ. ככה הבהרת לי שזה המקום. אתה יושב במשרד, שותה קפה והולך לעבודה, אתה לא צריך לנסוע לטנזניה או לאיזשהו מקום. לפעמים גם נוסעים לטנזניה. גם לטנזניה, בסדר. תשמע, אנחנו אקדמאים, ברור שאנחנו ניסע אם אנחנו יכולים. יש סיכונים למקצוע, כן. סיכונים קשים. טוב, אז בבקשה, אנשי מערות, ציורי מערות ומצבי תודעה משתנים. הסיום נורא מעניין. כלומר, מה שמסכן בכל העסק הזה, איך מגיעים מאבנים, מאבני צור, לדבר על מצבי תודעה. טוב. עוד מעט נראה. תלוי במצבי התודעה שלנו גם. תודה, דובי. תודה, אילון, עבור ההזמנה. בחרתי לדבר היום על נושא שלא עסקתי בו עד הזמן האחרון. אני חופר הרבה מאוד שנים במערה שנקראת מערת קסם. אולי שמעתם עליה, היו לא מעט גילויים מהמערה הזאת, לכן נושא המערות לא זר לי, ונושא אנשי המערות לא זר לי. אבל רק בשנים האחרונות התחלנו לעסוק, אני וצוות המעבדה שלי, בנושא ציורי מערות. אלה ציורי מערות שלא מצויים באזור שבו אנחנו חיים מרוב הצער, ולכן לפעמים צריך לנסוע גם לאירופה לראות ציורי מערות. ציורי מערות הם חלק מארון הספרים הכללי, האוניברסלי. אחת התופעות הכי מעניינות, הכי מסקרנות בתחום הארכיאולוגיה הפרה-היסטורית, מוכרת, אני חושב, לכל אדם בר דעת, נמצאת לא רק באירופה ומערב אירופה, אלא בהרבה מקומות בעולם, באוסטרליה, בפפואה, באינדונזיה, בכל מדבר שהוא, בהרבה מאוד מקומות. ולכן תופעה מאוד מאוד משמעותית, הלב שלה, החלק הכי מסקרן שלה, הכי מפעים שלה, הכי מהמם, נמצא במערב אירופה, ועליו נדבר היום קצת. שימו לב לאיור, בעיקר לא רק לממוטות המרהיבות, אלא ללפידים שנושאים האנשים בידיהם, זה יהיה אחד המוקדים של השיחה שלנו היום. זו לא תהיה שיחה על ציורי מערות, אלא על החשיבה וההחלטה, אם תרצו, מאחורי ציורי מערות, לכן בחרתי את הנושא הזה. אז בענייני חשיבה והחלטה, השאלה שאותנו מעניינת, את צוות המחקר שלי, היא מה עומד מאחורי המחשבה וההחלטה של בני אדם פרה-היסטוריים להיכנס למערות עמוקות וחשוכות, ולהגיע עד לקצה המערה, ממש עד לקצה המערה, לא תמיד, אבל בהרבה מאוד מקרים. כדי לעשות תרגיל קטן, אנחנו נעשה מסע קטן בזמן, אנחנו כולנו נחייל את השעונים אחורה למשהו כמו, משהו כמו 14,000 שנים לפני היום. ניסע למערת בסורה שנמצאת כאן באיטליה, שבה יש מקרה מאוד מאוד מיוחד, מאמר שפורסם שנה שעברה, שוב, מערה שבה פעלו בני אדם לפני 14,000 שנים, הם לא חיו בה, הם ביקרו במערה, ובמערה הזאת יש עדות מאוד מעניינת בדמות טביעות רגליים
טביעות ידיים, סימני ברכיים, סימני מרפקים וסימני אש על הקירות של המערה, שמלמדים על הטיול, על המסע, על הכניסה שעשתה קבוצה של 5 בני אדם פרה-היסטוריים. נכנסו אל המערה דרך הכניסות הצרות האלה כאן, אחת מהן. כאמור, מצאו במערה 180 טביעות רגליים, ידיים וברכיים וסימנים של לפידים. זאת אומרת, הייתה קבוצה של 5 בני אדם. יש לפעמים רמת רזולוציה מאוד גבוהה שאפשר להגיע אליה, גם בתקופות כל כך קדומות. 5 בני אדם נכנסו אל המערה, כולם יחפים, 3 מהם ילדים, הילד הכי קטן הוא בן 3. הם התקדמו 150 מטר בתוך המערה, החשוכה והארוכה, עד לכאן. כאן יש מין מסדרון כזה נמוך מאוד, בגובה של 80 סנטימטר, שבו היה צריך לזחול. ובו מצאו שורה של טביעות רגליים, תכף נראה אותם. הם זחלו כאן במסדרון, והמשיכו להתקדם עד לקצה המערה, עד לכאן עוד כ-300 מטר בתוך מערה חשוכה ועמוקה, כלומר הם הלכו משהו כמו 500 מטר, זחלו בתוך מערה חשוכה ועמוקה עם לפידים, עם אמצעי תאורה, עד שהם הגיעו אל קצה המערה, ובקצה המערה הם השאירו טביעות כפות ידיים על דופן המערה, ו... סליחה? אוקיי. הם השאירו טביעות כפות ידיים על קיר המערה, בחלק האחרון של המערה, ואצבעות חקוקות בתים שעל קירות המערה, ויצאו החוצה. זה הכל. ביקור במערה, מערה חשוכה ועמוקה של קבוצה קטנה עם ילדים, עם לפידים, כאמור, זחלו במערה עד שהגיעו אל הקצה, בקצה השאירו סימן של טביעות כפות ידיים, חיקוקי אצבעות בתים ויצאו החוצה. זו דוגמה אחת מעניינת. הנה המעבר הצר הזה עם טביעות הרגליים. אני מאוד ממליץ להסתכל גם במאמר עצמו. יש פה שימוש בטכנולוגיה של LIDAR כדי לתעד את כל הקונטקסט הזה. זה שחזור של הפעילות, גם זה שחזור בתלת מימד של המעבר הצר שבו זחלה הקבוצה, כאמור 3 ילדים, הילד הכי קטן בן 3, בתוך מערה חשוכה ועמוקה, לפני 14,000 שנים, לכאורה, בלי סיבה ברורה, פרט לעובדה שאנחנו יודעים שהם הגיעו עד לקצה המערה, השאירו טביעת יד בקצה המערה, ויצאו החוצה. זו דוגמה אחת מיני רבות, אבל דוגמה אחת מעניינת וחשובה. אז מה אנחנו יודעים על אנשי המערות? התדמית של אנשי המערות היא לא טובה כמובן בציבור, הרבה בזכות ספרה השערורייתי של ג'יין אורוול, שבט דוב המערות, שמבוסס על דמיונה הפוריטניה הפורה מדי, וכאמור אצלנו במקומותינו על ספרו של מאיר שלו עם האיורים של יוסי אבולעפיה, איך האדם הקדמון המציא לגמרי במקרה התקבה ברומני, רואים את איש המערות, נטול צוואר, יד אחת נבוט, יד אחת לטאה, אשתו מתעוננת, אבל יש לו ציורי מערות על הקיר בכל זאת. זאת התדמית, והתדמית העיקרית היא, ולכן חשיבה והחלטה, גם בכותרת של הספר של מאיר שלו, אני מדגיש, לגמרי במקרה. כמו בספר, הכל קרה לגמרי במקרה, אני אנסה לטעון אחרת לחלוטין. שום דבר לא קרה במקרה, הכל היה מכוון, הכל היה מתוכנן, ובני אדם פרה-היסטוריים נראו אולי קצת שונה מאיתנו, אבל היו בעלי יכולות מאוד מאוד מעניינות. על זה אנחנו נדבר היום, אבל לפני שנגיע למערות, ציורי המערות ולאדם הפרה-היסטורי, אנחנו לא נעשה כאן מבוא לארכיאולוגיה פרה-היסטורית, אז צריך איזו הקדמה קרה. יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים על האדם הפרה-היסטורי. את הרוב אנחנו לא יודעים, אנחנו כמו שאני אומר בכיתה תמיד, אנחנו מרכיבים פאזל של 1,000 חלקים, ויש לנו 30, אנחנו יודעים מעט מאוד. ואת רוב החלקים שיש לנו זה חלקים של שמיים, שמאוד קשה לחבר. יש דברים שאנחנו כן יודעים. אנחנו יודעים שבני אדם פרה-היסטוריים ייצרו כלים מאבן, מלפני 2.5 מיליון שנים, אפילו 3 מיליון שנים, עד סוף תקופת האבן. אנחנו יודעים שבני אדם פרה-היסטוריים ניזונו בעיקר מדיאטה שמקורה בקלוריות מהחי, גם לפני 2.5 מיליון שנים. אנחנו יודעים שבני אדם פרה-היסטוריים השתמשו באש באופן קבוע, מלפני, נגיד, 0.5 מיליון שנים לפני היום. את זה אנחנו יודעים, ואז יש הסכמה פחות או יותר גורפת, מקיר לקיר. כדי לבצע את כל הפעולות האלה, בני אדם פרה-היסטוריים היו צריכים לאורך מיליונים של שנים, כמויות אדירות של אבן, בעלי חיים ועץ, רק לצורך 3 הפעילויות האלה. אנחנו היינו עושים את זה ככה, הם סביר להניח עשו את זה ככה.
אבל חשוב לזכור ולהבין, ושוב, זו דעתי, וככה אני רואה את הדברים, אבל זה מוסס על, על הרבה מאוד ספרות. בני אדם קדומים לא רק השתמשו במה שאנחנו קוראים משאבי הסביבה. הרבה עדויות אנתרופולוגיות וארכיאולוגיות מלמדות שבני אדם בחברות של ציידים לקטים, בחברות ילידיות, ראו ותפסו את העולם באופן ייחודי. מבחינתם, העולם היה מורכב ממגוון של ישויות לא אנושיות בעלות אישיות. אני חוזר, ישויות לא אנושיות בעלות אישיות. בעלות פרסונה, מסוגלות לחשוב, להרגיש ולהחליט. כך מתקיימים במקביל עולמות של בני אדם, בעלי חיים, אבנים, הרים, עצים, נערות וכן הלאה. מי שמכיר למשל את האבוריג'ינים האוסטרליים, זה מודל מעולה כדי להבין איך העסק הזה עובד. העולם של בני אדם הוא רק חלק מסדרת עולמות, ועל בני אדם לחיות לצד הישויות האחרות ולכבד אותן. המילה respect או המילה כבוד היא אלמנט מאוד מאוד משמעותי בהבנה של העולם של בני אדם פרה-היסטוריים, לפחות לדעתי. אנחנו גם יודעים שבני אדם הם לא יצורים רציונליים. בני אדם מונעים על ידי גורמים רבים, בעיקר על ידי אמונה מסוג כלשהו. אמונה במשהו. יש להם תיאוריה לגבי העולם והאופן בו הוא פועל. היום וכנראה גם בעבר. אבל לגבי בני אדם פרה-היסטוריים אנחנו אנחנו מניחים בדרך כלל שהם היו רק רציונליים. אנחנו בדרך כלל בודקים את ההתנהגות שלהם במונחים של תפוקת תשומה, יעילות, הישרדות וכן הלאה וכן הלאה. כשאנחנו כבר נתקלים בעדויות להתנהגות שנראית בעינינו לא שכלתנית או לא ברורה, כמו למשל ציורי המערות, אנחנו מכנים אותה טקסית, פולחנית, סימבולית, שמות שלא אומרים הרבה, אבל למדים שאין לנו מושג מה קרה שם. אנחנו מניחים שיש שיקולים נסתרים מאיתנו שמנחים את ההתנהגות האנושית בעבר, אבל אנחנו תמיד חושבים שהם אפיזודים, שהם קורים מדי פעם, אנחנו לא מניחים שהם קורים או מתרחשים באופן יומיומי, וזאת לדעתי טעות. אנחנו בני התרבות המערבית, שלאחרונה אני מאוד מחבב את הכינוי של ה-Weird Society. זה כמובן, זה אנתרופולוג הידוע, מלינובסקי, שחקר את יהיה פפואה גינאה החדשה. לפני 10 שנים חוקר בשם ג'וזף הנרייך הטביע את המונח Weird Societies, Western Educated Industrialized Rich and Democratic. הוא פרסם ספר בשנה שעברה, ספר מדהים, שמראה איך הפרספקטיבה שלנו, בתור אלה שמוזרים, אלה שיוצאי דופן, איך האג'נדה שלנו, איך התפיסה שלנו את העולם, מכתיבה את האופן שבו אנחנו רואים חברות אחרות, מאוד מאוד מומלץ ברוח הדברים האלה. אז אנחנו, אנשי החברה המוזרה, באים לפענח, או לנסות לפענח, את האופן שבו חיו בני אדם בעבר, בני אדם ילידיים, בני אדם שחיו בקבוצות ילידיות, וכדי לעשות את זה אנחנו צריכים לעשות שימוש במתודה שבאה לרוב מתחום האנתרופולוגיה, ואנחנו צריכים להבין שכשאנחנו עושים ארכיאולוגיה, כשאנחנו חופרים ומפיקים ממצאים שיצרו בני אדם בעבר, אנחנו עושים למעשה ארכיאולוגיה של אונתולוגיות, של תפיסות עולם, של תיאוריות לגבי העולם. אנחנו מניחים היום במחקר של בני אדם קדומים, הייתה גם אונתולוגיה וגם קוסמולוגיה שהנחתה אותם, שעמדה בבסיס הפעילות שלהם. כשאני אומר אונתולוגיה, אני מתכוון בעיקר לתיאוריה לגבי העולם, איך העולם נתפס על ידי האדם, ואיך האדם תופס את מקומו בעולם. אנחנו גם מניחים שהייתה להם קוסמולוגיה, שהייתה להם תיאוריה, אוסף של תפיסות ואמונות לגבי איך העולם נוצר, איך העולם פועל, איך הוא עובד, כבר בתקופות מאוד מאוד קדומות. אנחנו מכירים למשל היטב את הקוסמולוגיה והאונתולוגיה של המאיה והאינקה. המאיה והאינקה, אתם מכירים ודאי עם תרבויות מאוחרות של מרכז אמריקה. האונתולוגיה והקוסמולוגיה של המאיה והאינקה מאוד מאוד מורכבת, היא מורכבת כמעט תמיד מחלוקה של העולם או של הקוסמוס לשלושה חלקים, לשלושה רבדים. יש תמיד רובד תיכון שבו חיים בני האדם ובעלי החיים, יש עולם עליון ורובד עליון, יש עולם תחתון, יש בעלי חיים וגורמים שמקושרים אל העולם העליון ואל העולם התחתון. למה זה רלוונטי? עוד מעט תראו. תפיסה הזאת של עולם משולש, של קוסמוס, של עולם שמורכב משלושה רבדים, חוזרת בהרבה מאוד חברות ילידיות,
סביר מאוד להניח שהיא אפיינה גם חברות ילידיות בעבר, ויש אפילו ידיעות ארכיאולוגיות שתומכות בכיוון הזה, בהשערה הזאת. רצף הטיעוניזם הזה מוסס על 150 שנות מחקר אנתרופולוגי. בהתחלה הייתה גישה שדגלה במה שנקרא אנימיזם, רוחות של בעלי חיים, קשר לרוחות וכן הלאה. לאחר מכן, כמו כל דבר, היה מה שנקרא אנימיזם חדש, שבו היה דגש על פרסונות שאינן אנושיות, והגישה היותר מאוחרת היא הגישה שנקראת בעיקר פרספקטיביזם, על סמך עבודה של אנתרופולוג ברזילאי מאוד משפיע, ויברוס דה קסטרו, ועוד סדרה של אנתרופולוגים, שבה יש תפיסה, כמו שהצגתי קודם, של עולם של בני אדם, שמתקיים במקביל לעוד עולמות, ויש לו לגביהם סדרה של מחויבויות, ויש לו איתם יחסים. אז אם נסכם את זה בקיצור, אז המפנה אונתולוגי, the ontological turn, שהתרחש גם במחקר האנתרופולוגי, ומתרחש גם במחקר הארכיאולוגי, דוגל בכמה וכמה תפיסות שהן בהחלט מהוות שינוי. אז התפיסות, שוב, בקיצור, על קצה המזלג, כמו שאני רואה אותן, התנתקות מתפיסת עולם אנתרופוצנטרית ויורוצנטרית, שמאוד אפיינה את המחקר ועדיין מאפיינת אותו, הבנה שלא הכל קשור רק לבני אדם, ובטח לא רק רק לבני אדם מערבים אירופאים, אימות של תפיסת עולם שמקובלת בכינוי קוסמוסנטרית, שמביאה בחשבון את כל הקוסמוס, ולא רק מספר רכיבים בו, הפסקה של ההפרדה בין טבע ותרבות, דגש על יחסים, על מערכות יחסים ועל הדדיות של בני אדם מול העולם, התייחסות רצינית ומכבדת לתפיסות עולם של חברות ילידיות, והכרה והבנה שחברות ילידיות תפסו את העולם באופן שונה מחברות מערביות מודרניות. עד כאן ממש על קצה המזלג, הרקע התיאורטי, מתודולוגי, אנתרופולוגי, שעומד בבסיס הדברים שאני עומד להציג בקצרה. נעבור עכשיו אל המערות המאותרות, שהן המוקד של השיחה הקצרה היום. המערות המאותרות הן באמת, הן עולם ידע גדול עצום ורב, אני לא אכנס כאן אל הפרטים, ואני לא אציג אותו, אני רק אתמקד בעניין שמעניין אותנו כרגע. שוב, זה עניין מרתק ומעניין. מערות מאותרות, מערות עם ציורי מערות, או חריטות מערות, או פסלי מערות, איך שלא תרצו, נמצאו, כמו שאמרתי, בהרבה מקומות בעולם. אנחנו נתמקד במערב אירופה, שזה החלק היותר מוכר של התופעה, החלק היותר נחקר של התופעה. המערה הראשונה נמצאה כבר בסוף המאה ה-19 בספרד, ומאז מוצאים עוד ועוד מערות. הן כולן שייכות לתקופת הפלאוליט העליון של אירופה ומתוארכות לבין 40 אלף שנים לפני היום עד 11 אלף שנים לפני היום, פלוס מינוס. כלומר, הן גם מאוד מאוד קדומות, והן גם מסתעות על פני פרק זמן מאוד מאוד ארוך, על פני 20 או 30 אלף שנים, שבהם בני אדם פרהיסטוריים נכנסו למערות חשוכות ועמוקות, ויתרו את קירות המערה. לכן זו תופעה מאוד מאוד מרשימה. בסך הכל עד היום יש משהו כמו 350 מערות מאותרות במערב אירופה, בעיקר בצרפת ובספרד, אבל בעוד אזורים, ומערות חדשות מתגלות חדשות לבקרים. כל הזמן מתגלות עוד מערות כאלה, התופעה היא הרבה יותר גדולה ממה שנדמה לנו. בדרך כלל ברוב המערות המאותרות, כמו מערת בסורה שבה התחלנו, אין עדויות לפעילות יומיומית. כלומר, אין עדויות לחיי יומיום, לביטור בעלי חיים, לייצור כלים, אלא בדרך כלל רוב העדויות קשורות לאיתור של המערות. יש גם מערות אחרות, אבל זה המצב בדרך כלל. בהרבה מקרים האיתורים מצויים במקומות חשוכים ורחוקים מפתח המערה. בהרבה מאוד מקרים גישה אליהם קשה, כמו שראינו במקרה של מערת בסורה, בהרבה מקרים צריך לזחול עשרות מטרים, להידחק, ללכת במקומות חשוכים, לא קל להגיע אל המקומות שבהם בוצעו הציורים, בוצעו האיתורים. רוב האיתורים מייצגים בעלי חיים גדולים, ממוטות, ביזונים, סוסים, שברים, איילים וכן הלאה, רוב האיתורים. יש לא מעט ייצוגים אחרים, יש טביעות ידיים, יש נקודות, דגמים גיאומטריים, קווים, יש מעט ייצוגים אנושיים, בודדים,
מתוך אלפי ייצוגי בעלי חיים ואלפי ייצוגים גיאומטריים, יש מספר קטן מאוד מאוד של של ייצוגים אנושיים. מה שחסר לחלוטין זה צמחים, נוף, גרמי שמיים. הדברים האלה נעדרים לחלוטין. יש בעיקר בעלי חיים, דגמים גיאומטריים וקצת דברים אחרים. זה סיכום כללי ומאוד מאוד מכליל. זאת מערת לסקו, אחת המערות הראשונות שהתגלו ואחת המפורסמות בהן, בדורדון, בצרפת. שוב, אפשר לראות את השברים, את ה, את ה... גם כאן, גם על התקרה וכן הלאה. זו מערת שווה, שאת הסרטון שלחנו לכם, אילון שלח לכם, אני מקווה שראיתם, באמת מערה מהממת שהתגלתה רק, רק בתחילת שנות ה... 2000, מערה מהממת מרשימה, הרבה מאוד ציורים, עשו רפליקה של הבעלות של 5 מיליארד אירו, אפשר לנסוע לבקר ברפליקה בהעתק, גם כאן, הרבה מאוד סוסים, הרבה קרנפים, הרבה בעלי חיים, הרבה נקודות, כל המאפיינים האלה, אלה שתי מערות מפורסמות. יש גם תופעות אחרות, כמו שאמרתי קודם, יש טביעות ידיים, הרבה טביעות ידיים, גם כאן וגם כאן, גם באדום וגם גם בשחור, יש הרבה נקודות והרבה דגמים, הרבה דגמים גיאומטריים, אני לא ארחיב על התופעות האלה כרגע. יש גם, עד עכשיו מה שראינו, נקרא בדרך כלל אומנות קוטלית, אומנות שעל קירות המערה, יש גם מה שנקרא אומנות ניידת, יש הרבה פסלונים, הרבה צלמיות, אנחנו לא נעסוק בהן כאן היום, זה באמת יריעה מאוד מאוד רחבה של תופעות ארכיאולוגיות מדהימות. בואו נדבר קצת על המיקום של האיתורים במערות. זאת מערת אלטמירה, המערה הראשונה שנמצאה בספרד, בצפון ספרד. החלק הכי מוכר של המערה זו תקרת הביזונים, שבה ניצלו בליטות בתקרת המערה כדי לצייר ביזונים שנראים ממש בתלת מימד על התקרה, אבל יש בה עוד הרבה מאוד תופעות. מה שמעניין כרגע אותנו זאת התוכנית של המערה. זאת הכניסה למערה. הכניסה היא מאוד מאוד צרה, ברוחב של 0.5 מטר. הכניסה נפתחת, ואז יש ציורים, יש ייצוגים של בעלי חיים לאורך כל המערה, עד החלקים האחרונים, עד קצה המערה. והייצוגים היפים ביותר, המרשימים ביותר, הם בקצה המערה, שוב במרחק של מאות מטרים מהכניסה, מה שמחייב צעידה ארוכה מאוד, כאן זחילה ארוכה מאוד, בקונטקסט חשוך ועמוק, כדי לעשות ייצוגים גם לאורך הדרך, אבל גם בקצה המערה. דוגמה נוספת היא ממערת קוזק שבצרפת, זאת גם מערה שהתגלתה רק ב-15 השנים האחרונות, המערה הזאת מיוחדת כי צריך להגיע אליה בצלילה, וצריך היה להגיע אליה בצלילה גם בזמן שבו ביקרו בבני אדם פרה-היסטוריים. היה צריך לצלול כדי להגיע אל המערה, היא מערה מתחת למים, יש בה הרבה חריטות של בעלי חיים, מאוד מאוד מרשימות, זאת תוכנית המערה. המערה מתפרסת על פני למעלה מקילומטר, זאת תוכנית כל המערה, כאן הכניסה של המערה, יש לה חלק שהולך ימינה, וחלק שהולך שמאלה, במעלה הזרם, מורד הזרם, כאמור, זאת הכניסה, כניסה מאוד מאוד צרה, מאוד מאוד מפותלת, כל הנקודות הסגולות, הן המקומות בהן יש את הייצוגים על קירות המערה, כלומר, בני אדם פרה-היסטוריים נכנסו למערה, דרך כניסה מאוד מאוד צרה, ואז עשו כברת דרך מאוד ארוכה, מערה צרה ומפותלת, כדי להגיע אל קירות ספציפיים, בעומק המערה, שבה ביצעו את ה... איתורים האלה. הדוגמה האחרונה היא ממערת רופיניאק, מערה גם בדורדון, בצרפת. שוב, נאלצתי לבקר בכל המערות האלה כדי לראות במו עיניי, ואתם גם מוזמנים לנסוע. ברוב המערות האלה יש אפשרות לבקר. מערת רופיניאק היא מערה עם הכי הרבה ממוטות. יש בה מאות איתורים של ממוטות, גם ציורים וגם חריטות. כאן אתם רואים רכבת שנוסעת בתוך המערה, כי המערה ארוכה ומאוד מאוד מסועפת, היא נראית כמו עץ, זאת הכניסה למערה, שוב כניסה צרה, המערה מסתעפת ומסתעפת, כל הנקודות האדומות שאתם רואים, כולל כאן בקצה, הם המקומות שבהם יש
איפורים של בעלי חיים. כלומר, בני אדם פרה-היסטוריים נכנסו אל המערות האלה, הגיעו אל מקומות ספציפיים בעומק המערה, מקומות חשוכים, כדי לבצע את האיתורים האלה, את הציורים האלה. איך אנחנו נכנסנו לתמונה? בעיקר בגלל שבשנים האחרונות יש לי מיקוד במחקר שעוסק במה קורה שמדליקים אש בתוך מערה. כמו שאמרתי לכם, בני אדם פרה-היסטוריים עשו שימוש באש לא מזמן, גם במערה שאנחנו חופרים, מערת קסם, יש מוקדים, יש מדורות שהדליקו בני אדם בתוך המערה, ואני ותלמידת מחקר שלי לתואר שלישי, יפית קידר, עוסקים בשנים האחרונות בשאלה, מה קורה שמדליקים אש בתוך מערה? איך העשן מתפזר, איך העשן משפיע על בני אדם, מה השלכות הבריאותיות של הדלקת מדורה, בתוך מערה. פרסמנו כבר שני מאמרים חדשניים שעוסקים בשאלה הזאת. עשינו לא מעט סימולציות שבודקות איך האש מתפשט במערה, איך האשם מתפשט וכן הלאה וכן הלאה, אבל לא ניגע בזה עכשיו, אולי בהזדמנות אחרת. ולכן היה לנו עניין במה קורה שמדליקים אש בתוך מערה. והעניין הזה התגבר שהתפרסם לפני שנתיים מאמר על מערת שווה, שבו הוצגו עדויות חד משמעיות לכך של מערת שווה נכנסו עם לפידים כדי להאיר את הדרך וכנראה כדי לבצע את הציורים. מדובר בקונטקסטים חשוכים, עמוקים, היה בהם צורך בתאורה, ויש עדויות ארכיאולוגיות לשימוש בלפידים, לכך שבני אדם נכנסו אל המערה עם לפידים. החמצן נאכל על ידי האש, שהלפידים מדליקים, ולכן לשימוש באש בתוך מערה יש השפעה על רמת החמצן בתוך המערה, ויש סכנה של מצב שנקרא היפוקסיה, של חוסר חמצן. ואז התחלנו לבדוק את הקשר האפשרי בין ציורי מערות, בין כניסה למערה עמוקה וחשוכה, והאפשרות שיהיה מצב של היפוקסיה בכזה קונטקסט בעקבות השימוש באש. אבל להיכנס אל תוך מערה, כמו שרמזתי קודם, זה עניין הרבה יותר מורכב מאשר רק לקחת לפיד ולהיכנס. מערה היא קונטקסט מאיים, חשוך, עמוק. הכניסה אל המערה מהווה ניתוק מהעולם החיצון. היא מהווה ניתוק סנסורי, ניתוק חושי. הרבה סנסורים אנושיים מושפעים מהכניסה למערה, ראייה, אקוסטיקה, תפיסה של המרחב. המערה משתנה, המערה נוטפת, המערה מתמוטטת וכן הלאה וכן הלאה. בהרבה מאוד מקרים החסך החושי, עיבוד האוריינטציה בתוך המערה, ניתוק מהעולם וכנראה גם החוסר בחמצן, יכולים להביא למצבי תודעה משתנים. יכולים להביא לשינוי מצב התודעה ולמצבי תודעה משתנים, ולכיוון הזה אנחנו קצת העמקנו, אבל לפני שנעמיק שם, נעמיק טיפה יותר בענייני הקוסמולוגיה של חברות ילידיות והקשר שלהם אל מערות. אז כמו שאמרתי קודם, חברות ילידיות תופסות את העולם כמערכת חיה ודינמית. בדרך כלל חברות ילידיות מחלקות את העולם לשלושה חלקים, כמו שאמרתי, העולם שבו אנחנו חיים, העולם האמצעי, העולם העליון והעולם התחתון. מערות הן מרכיב חשוב בעולם של חברות ילידיות, כי הן לתפיסתן השער אל העולם התחתון. הן הפורטל, הן מקום לימינלי, הן מקום שבין עולמות, הן מקום שבו מתבצע מעבר מהעולם הנוכחי אל העולם התחתון. קירות המערה, לפי תפיסתם, הן הקרום, הן החיבור שמקשר בין העולם שבו הם נמצאים לבין העולם התחתון. העולם התחתון לפי תפיסת חברות ילידיות הוא העולם שממנו מגיע מקור השפע. ממנו מגיעים מים, ממנו מגיעים בעלי חיים, ממנו מגיעים צמחים, וכל הדברים שלהם זקוקים בני אדם. ולכן בני אדם צריכים לשמור על יחסים טובים עם כל מי שנמצא בעולם התחתון, ב-underworld, ובשעת מצוקה או בשעת צורך צריך להגיע אל העולם התחתון, או אל הפורטל, אל המקום הלימינלי, אל השער, מחבר אל העולם התחתון, כדי להעביר מסרים למי שנמצא בעולם התחתון. הקשר אל העולם העליון מתבצע לרוב דרך פסגות הרים. כלומר, כשעולים על פסגת הר, גם היום,
יותר מתקרבים אל גורמים שבעולם העליון, באותה מידה בדיוק שיורדים לעומק המערה, עומק המערה זה הנגטיב של פסגת ההר. כדי להגיע אל העולם התחתון, אל העולם שהוא מקור השפע, מקור בעלי החיים, לפי תפיסת הרבה חברות ילידיות, בעולם התחתון נמצא גורם שנקרא Master of the Animals, אדון בעלי החיים, והוא משחרר את בעלי החיים. ואם רוצים שיהיו בעלי חיים, אם אין בעלי חיים, צריך לפנות אליו. ולכן עומק המערה בפסגת ההר, הם שני המקומות הקיצוניים, הלימינליים, שאליהם צריך להגיע כדי להעביר מסרים. בהרבה מאוד מקרים, החיבור בין העולמות מתבצע באמצעות מצבי תודעה משתנים. בדרך כלל, בהרבה מקרים, בעזרת שימוש בחומרים משני תודעה. יש ספר מעולה שהתפרסם השנה בתרגום לעברית, הוא מופיע כאן למטה, איך לשנות את דעתך, שבו יש הסבר מאוד מפורט על מצבי תודעה משתנים ואיך זה עובד. הרחבת התודעה, הכניסה למצבי תודעה משתנים, אפשרה ליצור קשר עם עולמות אחרים. אפשר להגיע למצבי תודעה משתנים בהרבה מאוד אמצעים, לא רק בעזרת חומרים משנה תודעה. אפשר להגיע דרך תנועה אקסטטית, ריקוד, טיפוף, ריצה, הימנעות ממזון, חסר חושי וכן הלאה וכן הלאה. יש הרבה דרכים היום וגם פעם להגיע למצב תודעה משתנה. באופן עקרוני כל אדם יכול להגיע למצב תודעה משתנה, אבל בקבוצות ילידיות היו אנשים מיומנים שהייתה להם מיומנות להיכנס למצבי תודעה משתנים, קוראים להם בדרך כלל שמנים, בשפת השבטים בסיביר, אדם שיודע. התפקיד של השמן היה לפתור בעיות. התפקיד של השמן היה בעת מצוקה, מצוקה יכול להיות מצב בריאותי, יובש קיצוני והיעדר גשם, רעב וכן הלאה וכן הלאה. השמן תפקידו היה לבוא במגע עם העולם העליון או העולם התחתון, בהתאם למצב הרלוונטי, כדי לפתור את הבעיה, כדי להבין מה קרה שם, והשמנים עשו את זה בעיקר דרך מצבי תודעה משתנים. באירופה, עד התקופה הניאוליתית, עד תקופה מאוד מאוד מאוחרת, אין עדות לשימוש בחומרים משנה תודעה, ולכן היה צריך, אם רצו, אם היה צורך להגיע למצבי תודעה משתנים, היה צורך להגיע למצבי תודעה משתנים בלי חומרים משנה תודעה. מאמר מעניין שהתפרסם השנה, ממש לפני מספר שבועות, ב-PNAS, תורם תרומה חשובה להבנת העולם הזה שבו העניין הזה מתקיים. במערה בצפון אמריקה, בקליפורניה, שגילה רק 400 שנים לפני היום, נמצאו לראשונה, שוב השנה, לפני מספר שבועות, עדויות ישירות לכך שיש קשר בין חומרים משני תודעה לבין ציורי מערות. במערה הזאת מצאו 56 מסטיקים מצמח הדטורה, שיש בו חומרים משני תודעה, מסטיקים שלעשו אינדיאנים אמריקאים, פאליו-אינדיאנים אמריקאים, כנראה כדי להגיע למצבי תודעה משתנים, הם הדביקו את המסטיקים לתקרה של המערה, זה צמח הדטורה, ועל תקרת המערה יש ציור שנעשה באותו זמן, שהוא כנראה ציור של צמח הדטורה. זאת אומרת, זאת הפעם הראשונה שיש ציורי מערות שמחוברים לחומרים משני תודעה בתוך מערה. זה באמת ממצא מאוד מאוד מרתק, ומזל שהוא התפרסם ממש עכשיו. מי שכתב את המאמר טוען שאותם פאליו-אינדיאנים צרכו את צמח הדטורה בתוך המערה, ראו חזיונות, היו במה שנקרא Vision Quest, באמריקה נהוג להשתמש במונח Vision Quest, מין מסע של חיזיון, ולכן ציירו את צמח הדטורה על תקרת המערה שבה הם צרכו את הצמח והגיעו למצבי תודעה משתנים. מה שקורה במערה הוא שהיות וחלק מהאיתורים הם עמוק בקצה המערה, חלק מהאיתורים הם מסדרונות צרים ונמוכים או באולמות שמחוברים אל אותם מסדרונות, האוויר במערה מתרענן ומקבל חמצן מבחוץ, ואחוז החמצן הוא בערך 21% אם האוויר מתרענן. אבל יש קונטקסטים שבהם האוויר לא מתרענן או מתרענן פחות, והאש שבני אדם הכניסו למערה עושה שימוש בחמצן בתהליך הבערה, ולכן בהכרח מורידה את רמת החמצן בתוך המערה.
עשינו עשינו סדרה של סימולציות של מערות או קונטקסטים דומים למערות, בנינו סימולציות על פי סימולטור של ארגון הכבאות האמריקאי. כאן אתם רואים סימולציה אחת שבה יש פתח של מערה שהוא גדול, שהוא משהו כמו 5 מטר, יש מסדרון צר שהוא באורך 40 מטר, אבל 2 מטר על 2 מטר, שהוא לא מאוד צר, היו במצב האמיתי מסדרונות הרבה יותר צרים. כאן יש אולם גדול, 20 מטר על 10 מטר על 5 מטר, והדלקנו לפיד אחד, בקוטר של 10 סנטימטר, בקצה האולם הזה, שהוא כאמור מין סימולציה של מצב שקורה גם במערות פרה-היסטוריות. מה שקורה הוא שכאמור ריכוז החמצן באוויר הוא 21%, אם הריכוז יורד מתחת ל-11%, האש נכבית לחלוטין, אבל היפוקסיה מתחילה כבר ב-18% של חמצן. אני אראה לכם סימולציה אחת, שבה כאמור הדלקנו לפיד אחד, ובני אדם נכנסו עם יותר מלפיד אחד אל המערה, בקוטר 10 סנטימטר, שזה לא לפיד גדול, ואתם תראו איך תוך פרק זמן מאוד מאוד קצר, הצבעים כאן משתנים, עד שריכוז החמצן באולם, בחדר, יורד עד מתחת למצב שבו מתרחשת היפוקסיה, שבו יש חוסר בחמצן. לכן סביר מאוד להניח שבני אדם שנכנסו עם לפידים לעומק המערות, חוו חוסר בחמצן. מה זה אומר חוסר בחמצן? יש כמה וכמה שלבים של היפוקסיה. היפוקסיה מתרחשת בעיקר, אנחנו מכירים אותה, או אצל מטפסי הרים, או אצל קבוצות שחיות באזורים גבוהים, דלי חמצן, או בקרב טייסים ואסטרונאוטים. עושים הרבה ניסויים בהיפוקסיה, בחוסר חמצן. יש שלבים של היפוקסיה, יש היפוקסיה עדינה, היפוקסיה רגילה והיפוקסיה חריפה. בעיקרון חווים סימפטומים של חוסר בחמצן, עלייה בדופק, ואז חווים סדרה של סימפטומים שהם בעיקר כאבי ראש, בלבול, חרדה, אבל גם אופוריה, דיסאוריינטציה ועוד. יש טענות שהיפוקסיה מביאה לעלייה בשחזור הדופמין, בשחזור הורמון ומוליך עצבי שאחראי על פעילות קוגניטיביות מאוד חשובות בקליפת המוח, ו-all in all, בסך הכל, כל הסימפטומים של היפוקסיה מאוד דומים לחלק מהסימפטומים שמכירים במצבי תודעה משתנים. ולכן אנחנו מציעים שכשבני אדם נכנסו עם לפידים אל תוך מערות או אל עומק המערות, הלפידים גרמו לירידה בריכוז החמצן, ובני אדם חוו מצב של היפוקסיה. עד כמה הייתה חריפה, אנחנו לא יודעים. יש כאלה שמקשרים היפוקסיה גם לאפקטים של יצירתיות. אנחנו עוד לא לגמרי מבינים איך זה עבד, אבל אנחנו טוענים שמצב של היפוקסיה הוא סביר מאוד שקרה, כשבני אדם נכנסו לעומק מערות עם לפידים. אז בקיצור, אנחנו טוענים ומציעים שבני אדם קדומים נכנסו באופן מודע לאזורים עמוקים, צרים וחשוכים של המערה, ששם דרוש שימוש באש לתאורה. כשהם נכנסו אל המערה, הם חוו חסך חושי. המערה צרה וארוכה, וריכוז החמצן יורד בה, הוא יורד עוד יותר בעקבות השימוש באש, לכן נוצר מצב של היפוקסיה. ההיפוקסיה גרמה לסימפטומים שדומים למצבי תודעה משתנים. היו כבר לפנינו שהציעו שיש קשר בין מצבי תודעה משתנים לבין מערות מאותרות, אבל לא הציעו מכניזם, לא הציעו מנגנון שמאפשר את זה. אנחנו מציעים את המנגנון הזה. כאמור, אנחנו מציעים קשר בין היפוקסיה, מצבי תודעה משתנים ומיקום הציורים בעומק המערה. אנחנו חושבים שבני אדם נכנסו לעומק המערה, כיוון ששם הם חוו מצבי תודעה משתנים בצורה טבעית. הם לא נכנסו לשם בגלל סקרנות, בגלל הפתקנות, הם נכנסו לעומק המערה או לתוך המערה החשוכה והעמוקה עם לפידים, היות וזה גרם להם להגיע למצבי תודעה משתנים. היה להם עניין במצבי תודעה משתנים, השימוש במצבי תודעה משתנים הוא חלק מתהליך החיבור בין העולמות, כמו שציינתי קודם, וזה מה שהם רצו להגיע. ולכן הכניסה לעומק המערה ואיתור קירות המערה נועדו להעביר מסרים לגורמים שמצויים בעולם שמעבר
עולם התחתון. אני לא נכנסתי לכל הפרשנות של ציורי המערות, אבל זאת פרשנות שונה מאוד מכל הפרשנויות שיש עד עכשיו. עד עכשיו רוב הפרשנויות מציעות שהציורים נעשו לתועלתם של בני אדם. הם נעשו כדי שיהיה אפשר לצפות בהם, הם נעשו כדי להעביר ידע, הם נעשו כדי לעשות סוג של מגיה של ציד. אנחנו מציעים שהציורים לא נועדו עבור בני אדם, אלא הם נועדו כלפי מי שנמצא מעבר אל קיר המערה. ולסיכום, והיא גם אמירה שלא מקובלת, אבל שווה מחשבה, אנחנו חושבים שהמערות היו משמעותיות בקוסמולוגיה של בני אדם הקדומים, ולכן הם אותרו. כלומר, המערות אותרו כי הן היו חשובות. המערות לא הפכו חשובות כי יש בהן ציורים, אלא להפך. אני סיימתי, פחות או יותר. תודה. תודה על ההקשבה. תודה רבה. כן? אפשר לשאול, רן? בטח, רגע, אני רק... עמדתי בזמנים, אני כבר שמח, זה לא היה פשוט. רגע, אני לא רואה אתכם עכשיו, עוד שנייה, נראה מה הסתבכת. או כן, סבבה, הכל טוב. כן, אני מוכן. תודה רבה, זה היה באמת מקסים. הרגת בצורה מופלאה את מצבי התודעה עם המערות והציורים. מקסים. יש לי שתי שאלות. אחת, לא ברור לי אם זאת הייתה המטרה, למה הכניסו בני שלוש לשם? האם בני שלוש היו אמורים לקשר לעולם התחתון באיזשהו אופן? והשאלה השנייה, אם המחשבה היא שבאמת העולם התחתון הוא זה שמספק את החיות, הוא מספק גם את הצמחים, למה לא ציירו צמחים? למה ציירו רק חיות? חוץ מהדתורה. א', תודה על המילים החמות. כמו שאת רואה, זה חלקת לי מילים חמות על פילים וענייני פילים, אבל אני לא עברתי משם, אני עדיין בענייני פילים, אבל זה צעד אחד קדימה. אני אנסה לענות על השאלות, אני לא בטוח שאני יכול. אני, כמו שאמרתי קודם, זה נושא שאני לא ותיק מאוד בו, אני עוסק בו בשנים האחרונות, אני לא מכיר מספיק. הוא מעלה כמו תמיד יותר שאלות מאשר תשובות, זאת אומרת, קו המחשבה החדש שלנו מעלה יותר שאלות מאשר תשובות. אנחנו גם תהינו למה מכניסים ילדים לתוך קונטקסט כזה שבו, תראו, היפוקסיה יש לה גם הרבה מאוד צדדים קשים, לא קלים, אבל גם למצבי תודעה משתנים בעזרת חומרים משני תודעה, יש הרבה מאוד צדדים לא קלים. אנחנו לא יודעים למה הכניסו ילדים לתוך המערה, אנחנו יודעים שבהרבה מערות, עם ציורי מערות, יש עדויות חד משמעויות לכך שהיו שם ילדים. יש מערות שיש בהם חיקוקי אצבעות על תקרת המערה שנעשו באצבעות של ילדים, שמעו שהרימו ילדים אל תקרת המערה. אני יכול רק לנחש, אני חושב שכיוון שאנחנו מאוד רוצים להיכנס אליו, זה התנסות במצבי תודעה משתנים, במצב של היפוקסיה, והתרגלות למצב של היפוקסיה. כלומר, למרות כל מה שאמרתי, בני אדם קדומים חדרו אל אותן מערות עמוקות עם אש, ולמרות מצב של היפוקסיה, הם הצליחו לצייר את ציורי המערות האלה. כלומר, אני מניח שאפשר לפתח איזה סוג של עמידות כלפי היפוקסיה, או לפתח איזה סוג של הרגלים כלפי היפוקסיה. במחשבתי המאוד הזויה, או מאוד קיצונית, אני יכול לחשוב שילדים שיועדו להיות שמנים, או שהיו להם תכונות, או שהיה להם ייחוס, רצו להרגיל כבר מגיל צעיר לאותו קונטקסט של מערות, אבל זה רק ניחוש אחד מני רבים. אין לי טוב יותר כרגע, אני לא רואה סיבה אחרת להכניס ילדים בגיל כל כך קטן אל מערות כאלה, חוץ מההסבר שאני חושב עליו. לגבי צמחים, אני חושב שיש לי הסבר יותר טוב. אני חושב, עוד לא כתבתי אותו, אז אל תפרסמו את זה. זה מחשבות שהן באמת מהשנים האחרונות, אבל הן מתחברות להרבה מאוד דברים אחרים שאנחנו עושים. כמו שלא ציינתי קודם, אבל הייתי צריך לציין, בני אדם קדומים אכלו צמחים מאז ומעולם. מאז 3 מיליון שנים לפני היום, בני אדם לא אכלו רק מזון מן החי, מזון מן החי היה לפי תפיסתי הבסיס הקיומי, אבל הם אכלו צמחים, צרכו צמחים מאז ומעולם.
הצמחים לא היו צמחים כמו בעולם שלנו היום, אלה לא היו צמחים שעברו ביות. הייתה להם תחרות מאוד מאוד גדולה בטבע, אבל בני אדם אכלו צמחים מאז ומעולם. הם כמעט ולא ציירו צמחים בציורי המערות האלה, לפחות לפי ההסבר שלי, כי זה לא מה שהיה חסר להם. כלומר, צמחים היו בעולם בשפע, מאז ומעולם, בעלי חיים לא. אנחנו מכירים כולנו את ההקרדות הגדולות. אני חושב שהציורים האלה, אני לא דיברתי על זה, אבל אני עכשיו מנצל הזדמנות להנחתה, לפי תפיסתי, הציורים האלה קשורים להכחדה הגדולה מספר 5, ההכחדה של סוף הפלייסטוקן, לפני 40 אלף שנים נכחדו מאירופה כל בעלי החיים הגדולים. אני חושב שהציורים האלה מבטאים מצב של מצוקה, של חסך בבעלי חיים, ופנייה אל העולם התחתון כדי להשיב את בעלי החיים האלה, בעוד שצמחים לא היה צריך להשיב כי הם היו שם. ככה אני חושב. אפשר לשאול? יש עדויות לנפגעים מהסיפור הזה? למתים? סליחה? יש עדויות לנפגעים במערות? למתים? לכאלה שלא שרדו את ה... מעט מאוד, מעט מאוד. יש מעט מאוד קברים, מעט מאוד נקברים במערות כאלה. מערת קוזק, שהראיתי לכם קודם, שהיא באמת מערה יוצא, זאת שמתחת למים, ויש בה פיתולים, יש בה נקברים. יש בה אנשים שמתו ונקברו במערה. בשאר המערות יש מעט מאוד נקברים. כך ש... תראו, דיברנו עם לא מעט ספילולוגים, לא מעט חוקרי מערות. חוקרי מערות, בדרך כלל, כשמגיעים למצב של היפוקסיה, הם יוצאים החוצה, הם בורחים. זה מסוכן, אפשר בהחלט למות מזה. חוקר המערות האחרון שדיברתי איתו, הצעתי לו שאם הוא לא היה בורח והיה נשאר קצת, אולי הוא היה חווה מצב של שינוי תודעה, והיה לו סיפור מעניין לספר. זה בהחלט מסוכן, יש מעט מאוד מקרים של קברים או של שלטים בתוך מערות כאלה, בכלל במערות היותר מפותלות ויותר מסובכות. שוב, כמו שעניתי לנעמה קודם, אני מניח שהם פיתחו מיומנות לעמוד בהיפוקסיה עד רמה מסוימת, ואני מניח שהם ידעו ליהנות או לנצל את היתרונות של ההיפוקסיה ולהימנע מהחסרונות שלה. אני מניח. אבל זה חלק מהכבוד שאני רוכש אל בני אדם פרה-היסטוריים. אני מניח שהיו להם יכולות מאוד מרשימות, אלה שאפשרו להם לשרוד ולחיות מאות אלפי שנים בעולם לא קל, כך גם במקרה הזה, אני חושב. אפשר לשאול לרן, זה אריאל. ברור, שלום אריאל. שלום וברכה. אז זהו, אני, הסיפור שלך מאוד מעניין, אבל בעיני יש בו הרבה מאוד חורים. והייתי שמח אם היית יכול לנסות לעזור לי לפחות למלא את החורים האלה. אז נתחיל בזה. כלומר, כשאתה שאלת את השאלה הראשונה שלך, שאלה מעניינת, כן, למה שאנשים ייכנסו למערה וייכנסו כל כך עמוק וימשיכו וכמה שהמעבר קשה, אני מניח שרבים מאיתנו, אני לפחות, אמרתי, אפשר לחשוב על הסברים הרבה יותר טריוויאליים. אתה נכנס למקום כזה, עם נניח המשפחה שלך או עם קבוצה פנימה, אתה רוצה לבדוק את המערה, אתה רוצה להיות בטוח שהיא בטוחה, שאין שם אחרים שמסכנים אותך, שאין שם חיות שמסכנות אותך, ובטח אם אתה הולך לשעות שם, איזה תקופה, אז אתה רוצה לבדוק אותה, ואתה נכנס ובודק אותה, ובעיניי זה נראה, לפחות בחשיבה, נאמר, המודרנית, זה נראה לי דבר, הסבר אלטרנטיבי מאוד מאוד פשוט. לא אומר שהוא נכון, אבל לפחות מאוד פשוט. האם, עכשיו, אתה מספר סיפור אחר, שהוא בלי ספק הרבה הרבה יותר מעניין, הרבה יותר מעניין, אבל השאלה, אם משווים את הסברים חילופיים, כלומר, גם אם אי אפשר לסתור את ההסבר שלך, השאלה אם אפשר לסתור הסברים חילופיים, שאולי ההסתברות שלהם היא לא פחות גדולה. אז זאת השאלה הראשונה. עכשיו, הדבר הבא, הסיפור עם ההיפוקסיה ואיך הוא גורם לשינויים תודעתיים, והמחשבה שאנשים או אולי נמשכים לשינויים תודעתיים, וזה מה שגורם אחר כך גם להם לאתר את המערות כפי שהם מאתרים, אני לא כל כך הייתי את הקשר הזה. זאת אומרת, נניח שבאמת... וזה אני מבין, כן, זה הסבר חצי רפואי, כן, מדוע הם יהיו בשינוי, כן, בגלל ההיפוקסיה, מדוע הם יהיו במצבים כאלה, ונתת את הדוגמה של הצמח, במערה מסוימת, הצמח שגורם לשינויים האלה שמאותר שם, אבל עדיין בין זה לבין לתת הסבר כללי שהמשיכה הזאת, או המשיכה, כלומר ההיפוקסיה יכולה להיות גם
גורם משיכה אולי, כן, כמו סם שאתה לוקח אותו ואיכשהו טוב לך איתו, והוא יכול להיות גם משהו שמשפיע עליך אחרי שאתה נכנס לתוך זה. אז כדי להוכיח את זה, אתה צריך, אני חושב, להראות שיש איזה קשר סיבתי בין המצבים התודעתיים המשתנים האלה לבין התוכן של האיתורים, כי אפשר לחשוב על אלף סיבות אחרות למה אנשים רוצים לאתר את המערות ששם הם שוהים, בלי קשר לשינויים תודעתיים. אז צריכים לראות, אני חושב, שיש פה איזה משהו שמראה שזה כתוצאה של שינויים תודעתיים. והנקודה השלישית והאחרונה, תראה, מה שאתה אומר, וזה מאוד מעניין, על חברות ילידיות, המשיכה שלהם לעולם שמתחת ולעולם שמעל, זה טוב ויפה. אבל אנחנו מדברים, תקן אותי אם אני טועה, באנשים, בבני אדם, שרחוקים מרחק שנות אור, מבחינת השנים שהם חיו, מהקבוצות הילידיות העתיקות ביותר שיש לנו. כן, מדובר על בני אדם שחיו בעידנים אחרים לחלוטין. למה, איזה סיבה יש לנו לחשוב שמה שמאפיין חברות ילידיות מסוימות, צריך, מאיזושהי סיבה צריך לאפיין חברות שהתקיימו כל כך אלפי או עשרות אלפי, אולי מאות אלפי שנה קודם. כלומר, אני לא מבין איך, אתה יודע, הסיפור שאתה מספר הוא סיפור שקשה לסתור אותו, אבל כמו שאמרתי, צריך גם לנסות להוכיח אותו, ואני חסר, יש לי פה כמה חורים שבטח נובעים הבורות שלי, אבל אלה השאלות שלי. לא רק מהבורות שלך. יש לא מעט חורים בסיפור, ללא ספק. כמו שאמרתי, אנחנו רק בתחילת הדרך, אבל בכל סיפור שלנו יהיו לא מעט חוקרים, יהיו חורים לא מעטים, ולא רק בגלל המרחק של הזמן ושל הידע שאין לנו, ועד שלא תומצא מכונת זמן ולא תומצא, אני מקווה, הסיפור המלא לא יהיה זמין לנו. אז חורים בסיפור זה המקצוע שלנו, כלומר, מזה אני לא מוטרד. מוטרד כמובן, מנסה, אבל חורים למלא, אני מניח שישארו תמיד. אני צריך לא מעט זמן כדי לענות לשלושת השאלות שהן שאלות טובות, אז אני אנסה לענות בקצרה מאוד, אם תסלח לי, ואולי נרחיב בזדמנות אחרת. השאלות קשות ושאלות טובות. אני לא בטוח שאני זוכר אותן, אבל אני אנסה את כולן. בעניין הכניסה אל המערות, כמו שאמרתי מספר פעמים, ברוב המערות האלה לא חיו בני אדם. הם לא שהו בהם פרק זמן ארוך, הם לא ביצעו בהם פעולות מגוונות, הם לא ישנו בהם, עד כמה שאפשר לומר, הם לא ביטרו בהם בעלי חיים. הכניסה אליהם הייתה כניסה ספציפית לצורך האיתור. אלה מערות, בניגוד למערות שאנחנו מכירים אולי בתוך חללים קרסטים גדולים, אלה מערות שהגישה אליהם קשה, הכניסה אליהם צרה, צריך להידחק, להיכנס. לא ראיתי לכם סרטונים, אבל באמת הגישה אליהם מאוד מאוד קשה. היו שהציעו שזה יצר סקרנות שהוביל את בני האדם להגיע אל המערות האלה, ולא מעט מערות האלה גם חיו דובים בחלק מהשנה. לא נראה שהייתה סיבה מעשית לבני אדם פרהיסטוריים לבדוק את המערות כדי לעשות בהם איזשהו שימוש מאוחר יותר, בטח שלא להיכנס אל נפתולי המערה, אל עומק המערה, אל מחשכי המערה, כדי להגיע, לגעת בקיר, כמו במערת בסורה, שם נראה שהם הגיעו, נגעו בקיר ויצאו החוצה. שוב, לפי הפרשנות שלי. עד עכשיו, לפי מיטב הכרתי, אין הסבר אחר ללמה בני אדם נכנסו למערות עמוקות וצרות וחשוכות, ששוב, הם לא מער, בני אדם פרהיסטוריים עשו שימוש גם במערות אחרות, למגורים ולהרבה מאוד מגוון של פעילויות, אלה לא המערות שבהם עשו את האיתורים. האיתורים עשו בדרך כלל במערות מאוד מאוד ספציפיות, ששוב, שלי ושוב לנו, כבני אדם הערביים מודרניים, לחשוב על סיבה טובה להיכנס אליהם. אז אני מציע את ההסבר שלי, הוא יכול להיות נכון, הוא יכול להיות לא נכון, יכול להיות גם הסברים אחרים. זאת התייחסות קצרה לשאלה הראשונה. את השאלה השלישית אני זוכר, שהיא הכי קשה, תזכיר לי מה הייתה השאלה השנייה. אריאל, אני מתנצל. כן, השאלה השנייה הייתה, האם יש לנו הוכחה שהאיתורים האלה, כלומר שיש קשר סיבתי, במצבי התודעה שאנשים היו בהם, לבין התוכן של האיתורים? נזכרתי, תודה. זה ה-next step, עוד לא הלכנו בו, עוד לא עשינו אותו. בהחלט השאלה הכי מרתקת אותי, הוא מה הקשר בין מצבי התודעה המשתנים לבין האיתורים שהיו על הקירות.
ובשביל זה צריך להיכנס למודל נוירו-פסיכולוגי, שחשוב גם לשאלה השלישית שלך. יש חוקר סופר משפיע בשם דייוויד לואיס וויליאמס, שהגה מודל נוירו-פסיכולוגי, שטוען שבני אדם במצבי תודעה משתנים, רואים מצבים בשלושה שלבים. בשלב הראשון הם חווים מין חסך חושי, ורואים דגמים גיאומטריים. בשלב השני הדגמים הגיאומטריים תופסים צורה, ובשלב השלישי הם רואים ייצוגים שהם מכירים מהחיים שלהם היום. בהרבה מאוד מצבי תודעה משתנים, גם שחווים אנשים תחת חומרים משנה תודעה, ולכן חשוב לקרוא את הספר שדיברתי עליו קודם, איך לשנות את דעתך, שמציג באופן יפה איך העניין הזה עובד על המוח, על התודעה. בשלב השלישי בני אדם רואים ייצוגים של דברים שהם מכירים מהעולם שלהם, ולרוב של דברים שהם מתאבים אליהם, שהם רוצים שיהיו, מין wishful thinking. ולכן אני חושב שהדגמים במערות, וזה אמר דייוויד לואיס, לואיס וויליאמס לפניי, הדגמים הגיאומטריים חוזרים על עצמם בהרבה מאוד קונטקסטים, הם דגמים אוניברסליים, הם דגמים שהוא כינה אותם, הם דגמים שמכנים דגמים אנטופטיים, דגמים שרואים within vision, אלה דגמים שרואים גם בני אדם שחווים היום מצב תודעה משתנה. אלה דגמים, דייוויד וויליאמס קרא להם signs of all times, הם מופיעים בכל התקופות. לכן אפשר להציע שבמערות רואים עדויות גם לשלב הראשון שמצבי התודעה משתנים, וגם של השלב השלישי, שבו בני אדם אולי חזו מה שהיה חסר להם, מה שהם רצו לראות, מה שהם הכירו מהעולם שלהם. עוד לא איבדתי את הטיעון הזה בצורה מספיק טובה, עוד לא הצגתי אותו, אני מניח שיהיה קשה מאוד לקבל אותו, כי רוב חוקרי המערות רואים בציורי המערות כסדת היצירה האנושית, ולא כל כך ססים לראות בהם סוג של תוצר שמצבי תודעה משתנים. עכשיו, אתה השתמשת במילה סם או סמים, ואני שמח שהשתמשת בה, כי זה ממש לא המצב. בני אדם פרה-היסטוריים לא הגיעו למצבי תודעה משתנים כדי להיות בתחושה של היי, או להרגיש איזושהי הרגשה אחרת. שוב, לפי תפיסתי ולפי תפיסתם של רבים, מצבי התודעה המשתנים היו אפשרות להרחיב את התודעה. התודעה שלנו היא סופר מצומצמת וסופר מוגבלת ומאוד ממוקדת. הם רצו להרחיב את מצב התודעה כדי להגיע למקומות וליצור קשר עם גורמים שאי אפשר ליצור איתם קשר במצב תודעה רגיל. זאת אומרת, הם, לפי תפיסתי לפחות, הם לא עשו את זה כדי להרגיש טוב, הם לא עשו את זה כדי להיות בהיי, הם עשו את זה כדי להגיע לאיזה מקום אחר. מי מכם שוודאי מכיר את הספרים של קסטנדה למשל, על כל הביקורת שיש עליו, יש שם מודל מאוד מאוד יפה איך העסק הזה עובד. והעסק הזה עובד בחברות ילידיות מקצה לקצה. עכשיו לשאלה האחרונה שלך והכי קשה. איך אנחנו יודעים שהמודל האתנוגרפי ישים לגבי בני אדם פרה-היסטוריים? שאלה סופר מורכבת וסופר מסובכת. א', בני אדם פרה-היסטוריים שציירו את ציורי המערות היו הומו ספיאנס, אדם אנטומי, מודרני, כמוני וכמוך. כלומר, לפי מיטב ידיעתנו, גם מבחינה אנטומית וגם מבחינה נוירולוגית, גם מבחינת המוח, לא היה הבדל בינינו ובין קבוצות ילידיות שחיו בכל 14 אלף השנים מאז ועד היום. כלומר, כשאנחנו באים לעסוק, אני בדרך כלל עוסק בבני אדם הרבה יותר קדומים, שהם לא הומו ספיאנס, הומו ארקטוס, בני אדם ניאנדרטלים. במקרה הזה של הומו ספיאנס המצב הוא קל, לפחות מבחינת המוח והתודעה והנוירונים, יש הסכמה שמדובר באותו טיפוס אנושי. לגבי פער הזמן, יש בהחלט שני מודלים בעולם של הפרשנות האנתרופולוגית. יש מודל שהוא מודל אוניברסלי, שאומר שיש קווים משותפים לכל קבוצות אנושיות שחיות לפי אותו אופן קיום, אופן קיום של ציידים לקטים. יש הרבה מאוד מכנים משותפים שמשותפים לקבוצות ילידיות, לא משנה באיזה זמן ולא משנה באיזה מקום הם חיות, והוא מבוסס על אופן הקיום שלהם ועל מהות היחסים שלהם עם העולם. יש חוקרים שלא מקבלים את המודל הזה, ויש בהחלט ויכוח בין הגישות. אני מקבל את המודל האוניברסלי, לפחות את ההיתכנות שלו, ובמאמץ להבין מה לכל השדים ואורחות קרה שם לפני כל כך הרבה זמן, אנחנו מנסים לעשות שימוש בהרבה מאוד כלים שעומדים לרשותנו,
גם אם חלק מהם באמת ספקולטיביים, וחלק מהם הם לא מאוד מאוד בטוחים. זאת התשובה הקצרה שלי, יש גם תשובה ארוכה. תודה. מותר? מי שרוצה, אני פנוי. אוקיי, אז השאלה שלי היא שלא נראה לי שאתה נותן כאן הסבר מלא מהסיבה הפשוטה, כדי שאנשים, כל אדם, ואפילו בתקופה הפרה-היסטורית, ידע שהוא מגיע למצב של שינוי תודעה, אז כיוון שתיאוריות מדעיות לא היו להם, זה יכול להיות רק בעקבות זה שהם חוו את זה קודם. כלומר, מישהו כבר הגיע עד סוף המערה מסיבה כלשהי שלא הייתה חיפוש אחר שינוי תודעה, ושם אולי הוא חווה את זה, קשה להאמין שאם רק פעם אחת זה קרה, אז כבר כולם ידעו בכל המקומות על פני אירופה שזה עושה שינוי תודעה. אז אם ככה זה היה צריך לקרות הרבה פעמים, ואז חוזרת הקושיה לקדמותה, למה אלה שעשו את הדברים האלה בהתחלה, הראשונים, תרחו ללכת עד סוף המערה. שאלה טובה, שאלה טובה. כרגיל, בתחומי הארכיאולוגיה הפרה-היסטורית, מאוד מאוד קשה לנו להגיע אל המקור של התופעה. מאוד מאוד קשה לנו להבין איך זה קרה, ולכן בספר של מאיר שלו, וגם בהרבה הסברים של ארכיאולוגיה פרה-היסטורית, עולה הפתרון של לגמרי במקרה. אני לא קונה אותו בדרך כלל. אני חושב, כאמור, כמו שאמרתי, שבני אדם פרה-היסטוריים היו בעלי חושים מאוד מאוד מחודדים, שהלוואי ולנו היו כאלה היום. הם הכירו את הסביבה ואת העולם באופן פנומנלי. היו להם יכולות מאוד גבוהות, בטעמי. איך התרחשה בדיוק ההבנה שהגעה למקום חשוך ועמוק עם אש גורמת למצב של שינוי תודעה, אני לא יודע להגיד לך. כמו שאמרתי, באזורים ספציפיים, זאת הייתה תופעה מאוד מאוד שכיחה, ועשו אותה שוב ושוב ושוב. אנחנו יודעים שבני אדם קדומים העבירו ידע בצורה מאוד מאוד מורכבת. ידע על ייצור כלים, ידע על מקורות של אבן, ידע על ביטור בעלי חיים. אין לנו ספק שהם העבירו ידע בצורה מאוד מאוד, מאוד מורכבת, בצורה מושלמת, אחרת לא היינו יושבים כאן. בני אדם פרה-היסטוריים חיו מאוד אלפי שנים, כמו שאמרתי, בעולם לא קל, אבל פיתחו יכולות מאוד מאוד מפותחות. אני מסכים איתך שהיה צריך להיות איזה אירוע מכונן, שבו הבינו שהכניסה למערה גורמת לכל זה. איך זה קרה שוב? כאמור, אני נשגב מבינתי כרגע. צר לי. למה ברור לך שהיה אירוע מכונן כזה? האם היה לדעתך אירוע מכונן שבו המציאו את האש? סביר להניח שלא היה שום אירוע מכונן כזה. ברור שהאש שימשה רק למטרות בעיקר, ודאי למטרות מעשיות. אז הרעיון שדברים צצים, וככה יש מישהו שימציא את הגלגל, אף אחד לא ימציא את הגלגל, אף אחד לא ימציא את האש, ואף אחד לא ימציא את הכניסה למערות. הדוגמה של האש היא בהחלט דוגמה מעולה. אנחנו יודעים מהרקורד הארכיאולוגי שבני אדם קדומים היו באינטראקציה עם אש במשך מיליונים של שנים, אבל עשו שימוש מעשי באש רק בשלב הרבה יותר מאוחר, רק שהיה צורך אמיתי. ואנחנו מניחים שהצורך היה קשור דווקא לבישול ולא לדברים אחרים. אז בהחלט בני אדם לא המציאו את האש, אנחנו לא יודעים, אבל אגב, אם בני אדם ייצרו אש, ידליקו אש, יבעירו אש, או השתמשו באש טבעית ושמרו עליה. גם על זה יש ויכוח גדול שבהחלט קורלטיבי למה שאנחנו אומרים עכשיו. יש חוקרים שטוענים שבני אדם קדומים עד הומו סאפיאנס, לא היו בעלי יכולת ליצור אש, מה שנקרא את וויל, ברצונם. אני בטוח שהם היו יכולים, אבל אני לא יודע להוכיח את זה. סליחה שאין לי תשובות על כל השאלות. תראה, העברת הידע שתיארת, כל מה שתיארת חוץ מעניין של המערות, אפשר פשוט להסביר על ידי הדגמה. אתה מדגים למישהו איך אתה עושה את הכלים, איך אתה פושט את האורות, כל הדברים האחרים. אתה יכול לתת לו לתרגל קצת בעצמו וכן הלאה. אני לא רואה איך עברת ידע מסוג שאתה דיברת עליו, אבל בקצה מערה, במחק מאות מטרים, אפשר להגיע למצב שינוי תודעה שישפיע על איזה גורמים מזה, איך את זה ידע כזה אפשר להעביר, זה נשגב מבינתי. כן, ארנון. איזושהי שאלה טכנית, יש דברים שאפשר לעשות ניסויים, זאת אומרת, מה שלא מסתדר לי,
אם אתה כבר מגיע לקצה המערה ואתה מקבל שם היפוקסיה, האם באותה רמת היפוקסיה שגורמת לך לעשות, להגיע ללוצינציות של ממות או של אייל, אתה יכול גם לצייר אותם. זאת אומרת, איך אתה פתאום, כי הרי להגיע לרמת ביצוע של לצייר את הסיורים האלה, אני לא יודע אם אתה יכול להיות מצב פסיכוטי וגם לצייר אותם טוב. זאת אומרת, איך אתה יכול באותו מקום שגרם לך היפוקסיה, אתה מחבא את הלפיד, מחכה שהיא תברר, ואז אתה מתחיל לצייר? זאת אומרת, יש פה... שוב, חשבתי על זה, אין תשובות לכל השאלות, אני יכול להגיד אולי להגנתי, שחלק גדול מהציירים הכי מפורסמים ציירו את הציורים הכי טובים שלהם כשהם חוו מצבי תודעה משתנים. אז זה לא בדיוק דבר שלא מאפשר לצייר ציורים. שוב, אני מניח שהייתה להם עמידות כלשהי כלפי היפוקסיה, שאפשרה להם לעשות דברים אולי גם במהלך היפוקסיה, אבל אני לא בטוח בזה. כמו שראיתם בחלק מהמערות, הם ציירו ציורים לא רק בקצה המערה, אלא גם לאורך קירות המערה. ואני מניח שוב בעיני רוחי, שכל חלק של המערה היה אולי פורטל, או היה מקום לימינלי לאיזשהו צורך אחר. אני לא יודע, אני לא יודע להגיד, זה בהחלט מסקרן. חלק גדול מהביקורת שאתם אומרים פה, אני כבר שמעתי, המאמר שכתבנו על הנושא הזה כבר נדחה פעמיים, והוא בשיפוט עכשיו, וחלק מהשאלות שאתם שואלים בהחלט עלו, ולא על כולן יש תשובות, ובהחלט מאוד מסקרן גם אותי לחשוב איך, אם המודל של ההיפוקסיה עובד ונכון, איך כל זה קרה תוך כדי היפוקסיה. זה אפשר לעשות ניסוי, זה דווקא יתרון, כי פה אתה יכול לעשות ניסוי. הרי יש ארכיאולוגים שמלמדים בני עמנו לעשות כלים, זאת אומרת, אפשר לעשות פה ניסויים. גם אני עושה את זה לא מעט, כן. בהחלט, בהחלט אפשר. ושוב אמרתי, יש מקרה מאוד מאוד מעניין של פושע נאצי, שאני לא זוכר את שמו, שזייף ציורים של גדולי הציירים בצבת הנאצים. וכשתפסו אותו בעלות הברית, אז ביקשו ממנו לראות שהוא באמת צייר את הציורים האלה והוא זייף אותם, אז הוא אמר, תביאו לי LSD ואני אעשה את זה. אז יש גם מקרים כאלה, ואני לא רוצה לדבר על זמרים וכן הלאה וכן הלאה. מצבי התודעה המשתנים לוקחים גם לכיוונים כאלה. כן, שי. כמה הערות. קודם כל, לעניין הילדים, קודם כל זה מאוד מעניין, לעניין הילדים, באינקה הם היו מקריבים ילדים, כי הם חשבו שהם הכי קדושים. אז זה קצת מחבר את הסיפור הזה, לפחות זה מה שרשום בוויקיפדיה. אז זה קצת מחבר את הסיפור הזה, למה דווקא התעקשו לקחת ילדים. דבר שני, למה כל הסיפור הזה של איתורי מערות, הוא נקטע ב-11,000 לפני הספירה? הרי אמרת שם שזה מתוארך, הכל שם מתוארך בין 40-11, אז אולי... למה אולי? מהפכה חקלאית, לא? התשובה היא מהפכה חקלאית. בהחלט יכול להיות, דוב אתה... כן, נקודה שלישית... אתה צריך לעבור לארכיאולוגיה, כן. לתמוך את הסיפור הזה של ההיפוקסיה, אז אם יש עדויות על מערות, הסיפור הוא כמה שאני הולך יותר רחוק, אני נכנס יותר למצב תודעתי יותר... לא, לא בהכרח, לא בהכרח, לא בהכרח. אז אם אני יכול לספר סיפור שיש, לא יודע, כמה מערות קטנות שכן או לא היו שם מערות, איתורים, אז זה קצת... מחזק או מחליש את הסיפור. לא הבנתי את הנקודה השלישית, אם אני מבין נכון, הסיפור הוא כמה שנכנס בסימולציה, כמה שנכנס יותר עמוק, אז אני רוצה להגיע לקצה המערה, כי זה... לא בהכרח, לא בהכרח. ההגעה לקצה המערה, לפחות לפי תפיסתי, היא כדי להגיע למקום החיבור הכי עמוק בין שני העולמות. להיפוקסיה הגיעו גם במהלך הדרך, אני חושב. נכון, אבל אם יש מערה של 20 מטר ושל 200 מטר, אז אתה מצפה שיהיה... אין מערות של 20 מטר. בסדר, נקודה כללית, שאם אני רואה הבדל באיכות האיתורים בין מערות יחסית ארוכות ומפותלות לבין מערות קצרות, אז זה יכול להשליך על הטיעון שלך. פסיכודליים, כאילו. ככל שנכנס פנימה, אתה מצפה שהציור משהו יראה אחרת, יותר פסיכי, יותר... משהו תחת... שאלה טכנית. שתי שאלות, כן. ציינת שהילדים היו יחפים. רגע, משהו פה התנתק לי. אוללה. טוב, קפה.
רן? נעלם לנו. הנה אתה. את ה... לא שומעים אותך. אוקיי. כן, כן, נעלמתי קצת, אני חושב. סליחה, כן. ציינת שהילדים היו יחפים. כולם היו יחפים. כולם היו יחפים. כלומר, מה האלטרנטיבה? שהם יבואו עם סנדלי שורש? על מה מדובר פה? לא, זה עניין מעניין, רק כדי להסביר את תביעות כפות הרגליים. הבנתי. ואת הקריאה של הגיל וכן הלאה. שאלה שנייה. כן. הציורים היו, חלקם היו למעלה, זה היה, אפשר היה להגיע אליהם מהרצפה, או שהם השתמשו באיזה מתקנים? הם בנו פיגומים בחלק מהמקרים. הם בנו פיגומים. כן, כן. וואו. באיפוקסיה. אז אני מניח שהם היו מעץ, ולכן לא מצאו שום פיגום כזה. לגמרי, אבל מצאו חורים של פיגומים, מצאו חורים בקירות, שבהם כנראה שמו את המוטות של העץ. אהה, יפה. טוב. השאלה של שי בהחלט מרתקת. שי, תמיד הכי מעניין זה מתי התחיל ומתי נגמר דבר. למה זה נעלם? זאת שאלה מעולה. אמרתי, זה נמשך 20,000 שנים. אם אתה רוצה את ההסבר הפשוט, אני מניח שלקח להם 20,000 שנים להבין שלא יחזרו בעלי החיים האלה לעולם. אבל אני חשבתי שאתם הולכים לשאול אותי שאלה אחרת, וזאת השאלה שאני תמיד שואל שעולה הנושא הזה, וזה למה לכל השדים והרוחות באזור שבו אנחנו חיים אין ציורי מערות? כי באזור שאנחנו חיים יש בני אדם פרה-היסטוריים מאותו זמן, יש מערות, אבל אין ציורי מערות. או לפחות עוד לא... אין לא מספיק ארוכות. סליחה? אין לא מספיק ארוכות. המערה הכי ארוכה בעולם היא אצלנו. יש בהר סדום מערה שהיא הכי ארוכה בעולם. במערות אנחנו... אנחנו חזקים מאוד במערות. לא הייתה הכחדה המונית של הממשלה. לא הייתה הכחדה בזמן הזה. כאן בעלי החיים נכחדו הרבה קודם. הפילים נכחדו מהאזור שלנו כבר לפני 400,000 שנים. זאת התשובה שלי. אבל, אופציה. טוב, כדאי. רן, זה מעניין, אתה מדבר על כל מיני סוגים של edges בעצם. אתה מדבר על ה-edge של המערה, אתה מדבר על edge של מצבי תודעה, וזה מעניין שבתיאוריה הבלשנית היום, מדברים הרבה גם על edges, זאת אומרת, מדברים על edges בתוך העץ התחבירי, שרק בהם אפשר לעשות כל מיני דברים. אז... מעניין. מאוד תחום. אילון ביקש נושא שאי אפשר להתחבר אליו להרבה דברים, אז אני חושב שזה עניין שבהחלט מאפשר הרבה חיבורים. עברנו. תודה רבה לכולם. תודה, היה מקסים. תודה רבה. תודה. תודה, להתראות. תודה. ביי ביי. תודה רבה.